ככה לא משנה לי, אם אני לא... נגיד לך מה קורה לבן אדם שסובב מספיק. אם אני לא סובב בזה, זה לא משנה. אבל פה יש בן אדם שהוא חולה, והוא חושב, אם זה ככה, אם אני אחליט אני יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. אז זה כן משנה לו. אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל אפילו, הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד. אני אגלה, תביני משהו, תביני משהו. את חייבת להבין. תראי, תביני משהו. אותו בן אדם שבא אליי עם החרדה, אוקיי, בוא נסביר את החרדה שלו. החרדה שלו זה מכך שאולי יש לו איזו מחלה סופנית, שאף אחד עוד לא גילה, ויגלו אותה רק מחר, ואם הוא יגלה אותה היום, אולי הוא צריך לקחת את התרופה ואז הוא ינצל, לדוגמה. כן. יפה. אז אני אגלה לך סוד, החרדה הזאת נכונה לגבי כולם. כי לכולנו פה יש מחלה סופנית, כולנו בסוף נמות, ומאוד יכול להיות שיש איזו תרופה איפשהו שאם נחפש אותה נחיה יותר. כאילו הפחד שלו הוא רלוונטי גם למישהו רגיל. כל אחד ואחד מפה, ברגע שהוא נולד הוא חולה בדיוק באותה, ממה הוא מפחד? הוא מפחד שאולי יש לו מחלה שתגרום לו למות, ואם הוא יעשה משהו זה יגרום לו לנצל. כולם פה הולכים למות, וכולם פה יכול להיות שיש אם איזה משהו שהם יעשו יגרום להם לנצל. זה נכון או לא נכון? זה לא שונה. אז גם מה אתה עושה בחרדה? רגע, אולי זה איזה תרופה עכשיו בירח, שאם אני אטוס לירח, אני אוקח אותה ואני... דוגמה, יכול להיות שאם תוכלי את הזכוכית, תקשיבי, את רואה את הזכוכית הזאת, יכול להיות שאם את עכשיו תוכלי אותה, זה יציל אותך מהמוות. יכול להיות תיאורטית? יכול להיות. אז אולי תהיה עכשיו בספק אם צריכה לאכול זכוכית או לא. אלא מה, אבל למה את לא חרדה מזה? כי את אומרת, טוב, זה החיים, חיים, בסוף מתים, אני כרגע לא יודעת על מחלה, אז אני לא אנסה לפתור אותה, כי אני לא יודעת שהיא קיימת, וזהו. נכון? הוא צריך לדעת, אוקיי, אז אם אני לא יודע, אני לא יודע, כי גם אנחנו, הוא חושב שאולי יש תרופה שהוא לא יודע על קיומה, אבל גם אנחנו פה, יכול להיות שיש תרופה שתאריך את החיים שלנו שאנחנו לא יודעים על קיומה. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? פשוט אנחנו מבינים שכרגע אתה לא יודע, זהו, כאילו, מה...